והרבה את נכון, והיא עשתה הרבה את הארוחות. יהודי לטביה. את יכולה לכתוב באנגלית או יהודי לטביה או באנגלית? אבל אני יודע שיש קבוצה על הונגריה גם בפייסבוק. יש קבוצה. אבל תוך כדי שעשיתי את המחקר התחלתי לכתוב את הספר ו... ואז הכל התחבר, זה היה חשוב לשמר את זה, כי אם לא משמרים את זה, זה הולך לאיבוד, זה לא נשאר. אני מכיר כמה אנשים שהיו בטרנזיסטריה, והם סיפרו לי כל מיני סיפורים נוראים על מה שהם עברו שם. כן. יש לי שאלה. האם בעקבות המחקר שלך תיעדו דברים ביד ושם למשל? אני סיפקתי להם כ-250 שמות של נספים שלא היו להם והם לא ידעו עליהם. ובינתיים אין, אבל יש מוזיאון בריגה, בירת לטביה, מוזיאון גטו ריגה, שהרבה מבני המשפחות של סבא וסבתא שלי נספו שם. ועכשיו עושים שם תערוכה על הקבוצה שלי בפייסבוק, ויהיה טיר שלם של תמונות של אנשים שבקבוצה שלי, של כל הנספים.